טוב, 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 תעשה על טוב, אבא. טוב. ככה, כן, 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 טוב. טוב, טוב, טוב. הכי טוב, הכי טוב, הכי טוב. כן. כן, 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 יופי, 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 הכי טוב, הכי טוב. הכי טוב, הכי טוב. יופי, יופי. הכי טוב. פה, זה לא, זה לא. הכי בסדר. קח את זה, קח את זה, קח את זה. זה ביצה לגישה. אוסקר. תביא, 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 תביא. תביא, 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 בואי נא, בואי נא, בואי נא. רגע, רגע, מגב תביא לו, מגב. לא צריך מגב, זה הוא אוהב, את הנעל הזאת הוא אוהב. סמרטוט, אני מביאה סמרטוט, טוב? אבא, אני מביאה סמרטוט, בסדר?